שלום וברכה, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בחלק ב' של ההרצאה שלי, ואני באמת רוצה, אחרי מה שדיברנו בחלק הראשון, אני רוצה להראות לכם את הפלאים של היבשת הזאת. זאת הפעם הראשונה שאני מראה לכם את הפינגווין הזה שקוראים לו פינגווין לבן אוזן. אתם רואים שיש לו מין פס כזה לבן מאוזן עד אוזן, ולכן הוא נקרא, או כמו שהוא נקרא בג'נטו. אחרי הפינגווין הקיסרי והמלכותי, הוא השלישי במשקלו, מגיע למשקל של 9 קילו. הוא גם מגיע למהירות של שחייה של קרוב ל-15 קילומטר לשעה בתוך המים, שזה מהירות פנטסטית כמובן. ואתם רואים, הגעתי כאן בסוף נובמבר, בהתחלת העונה, בדיוק הפינגווינים חזרו אחרי שהיה כאן חורף והכל היה מכוסה בשלג, הם באו כאן להטיל ולהזדווג ולחזר. אז הנה אתם יכולים לראות על כל גבעה רמה, הנה הם הזכר והנקבה שאי אפשר להבדיל ביניהם, רק כשרואים את הטביעות אצבע של הבוץ על הגב, יודעים שלמי שיש לו טביעת אצבע של על הגב הוא נקבה. הם עומדים ככה ומזדווגים, כאשר כל האחרים, כל אחד עסוק בחלק אחר. בנובמבר עדיין הכל די מכוסה בשלג, וכל מקום שהוא לא מכוסה בשלג, הם באים ומנסים לתפוס אותו. ממש יש מלחמות ביניהם. הנה אתם רואים זוג למטה בהתגפפות כזאת, וזוג למעלה באמת מזדווג. אז ככה זה נראה. אתה הולך בין הגושים האלה, וככה אתה רואה עם הקריאות של החיזור של הסחרים, וככה זה נראה כאשר נוף פנורמי של שלג לבן, שהכל צחור, נוף בראשיתי, פשוט עופף אותך. וזה בכל מיני פינות, את ההזדווגויות רואים רק כשבאים בהתחלת העונה. אתם רואים עוד הכל מכוסה בשלג, ממש הכל עדיין מכוסה בשלג. הם לא יכולים להטיל במקום שיש בו שלג, הם מוכרחים מקום שכבר השלג נמס בו, ולכן התחרות ביניהם היא כל כך גדולה כדי למצוא מקום כזה, והם מגינים עליו בחירוף נפש. קוראים אסונות מבחינתם, שלפעמים הם מגיעים למקום שכבר אין בו שלג ופתאום יורד שלג כבד, ותראו את המסכן הזה שיושב בקן, הביצים כמובן קפאו ולא יצא מהם כלום, הוא יצטרך לחכות לשנה הבאה כדי להשאיר את הדור הבא שלו. אבל העובדה שהורה בציפורניים נאחז בביצים שהטילו, אפילו כשקרח מסביב, היא באמת נוגעת ללב. ובואו נראה את המושבה של הכינון במקומות שכבר השלג נמס מהם. כשבאים ככה יחסית מוקדם, אפשר לראות את הכינים שלהם. תראו, כל קן כזה זה ממש עם אבנים מסביב, כדי שקרח ומים ורוח ישמרו על הגוזלים האלה שלהם שנמצאים למטה. אבל כמובן, כמו שנאמר בתנ״ך, לפתח חטאת רובץ. יש פה ציפור, חמסן, סקוע, שהיא מתפרנסת מהגוזלים ומהביצים שלהם. אז הם כל השנה חלמו להגיע למקום הזה, שלבנות קן, לגדל גוזלים, והפיראט הזה חושב רק איך לגזול מהם. אז יש לי פה איזשהו סרטון קצר, תראו באיזה חירוף נפש. אם הוא יזכה להוציא את הביצה או את הגוזל מלמטה, הלכה, הם לא יטילו שוב איזושהי תטולת השלמה או משהו כזה. ותראו איך היא, אני לא יודע אם זה זכר או נקבה, אבל הוא פשוט כמו עלוקה, הוא רוצה לסחוב את מה שיש לה על מה שהיא מטילה, והיא פשוט נלחמת ונלחמת ונלחמת. אתם מתארים לעצמכם שאנחנו עמדנו בצד וקיווינו מאוד שהוא לא יצליח לבצע את זממו בפינגווין הלבן אוזן הזה ששמר
על הביצה או על הגוזל, אני לא יודע מה היה שם, ממש ממש בחירוף נפש. וזה נמשך ונמשך, אני רק מראה לכם חלק מהאפיזודה הזאת. והנה הפירט הזה, החמסן, אחרי שהוא אכל איזשהו גוזל וזה, הוא הולך על הקרח ומתנמנם לו שם. הם מגיעים רק באביב ובקיץ, החמסנים, לאנטרקטיקה. בעונה, בחורף אין להם פה מה לעשות, כי גם הפינגווינים לא נמצאים חוץ מה שפינגווין קיסרי, כמו שאתם יודעים. ובואו תראו את הקן, ככה זה נראה, עם אבנים מסביב, וכדי לבנות, חייבים לבנות קן, כי יורד גשם, יורד שלג, והקן, מוכרחים לבנות אותו עם חלוקי נחל, עם אבנים קטנות, וככל שאתה זכר מוצלח יותר, אתה מביא אבנים רבות יותר, וככה אתה מוצא חן בעיני הנקבה. אז בואו תראו, קראתי לסרטון הזה שלי, הגנב מאנטרקטיקה. הוא, תראו, הוא הביא לאבן, אבל עכשיו לא ראיתם מאיפה הוא הביא. הוא לא הולך כמו כולם לחפש. הוא פשוט גונב את האבן הזאת, והיא או ההוא נלחמים שהוא לא ייקח, והוא בוחר אותם כאילו שהוא משלם בשבילם. והיא נלחמת בו, והוא מביא עוד אבן ועוד אבן, הגנב מאנטרקטיקה הזה. בואו תראו, בסופו של דבר הוא ייקח אבן ויביא לגבירתו ולהגיד לה, איזה זכר מוצלח אני. אין כמוני בעולם, אבל היא בכלל רדומה, היא לא שמה לב. הוא פתח את הפה, עשה קולות, אבל היא לא שמה לב. אבל הוא ממשיך במשימה וגונב עוד אבנים. כאן כל אבן זה מלמיליאן, כמו שאמרו הגששים, כל אבטיח מלמיליאן, והנה היא לא שמה לב גם לאבן השנייה, אבל זה כבר נמאס לו, הוא עובד כל כך קשה כדי לגנוב ולהביא, עכשיו הוא הביא גדול כזה, סלע גדול, ואז הוא מאיר אותה שהיא תראי מה הבאתי לך, אמנם פרחים זה מקובל, אבל הנה הבאתי לך בוטנים, הבאתי לך אבנים, ולאט לאט היא פותחת את העיניים ורואה איזה גבר שבגברים היא זכתה לעשות איתו שותפות כזאת. וככה זה נראה הביצה בתוך הקן הזה עם האבנים מסביב, וזכינו בהתחלת העונה גם שבדיוק ביצים בקעו, ממש כאן עוד הגוזל הזה בין כמה ימים, אבל כאן זה גוזל בין שבועיים, אבל היו גוזלים, הנה תראו אותם יושבים בקן, הנה הגוזל הזה שאתם רואים אותו שם, הוא ממש שם יושב, ממש גוזל בן יומו, הנה אתם רואים אותו כאן, בואו נראה את הסרטון הזה, הוא ממש ממש בן יומו, הוא עיוור לגמרי, וההורה מאכיל אותו, איזה חוויה הזאת, איזה, תראו באיזה עדינות, הוא בקושי, הוא לא יכול לעמוד עוד, רק עכשיו יצא מהביצה, וכבר צריך לדאוג לו, ולהכיל אותו, את הקטנצ'יק הזה, שבקע זה אתה. וכל רגע הסתכלתי ככה על קן אחר, ופשוט הם עושים את זה בסינכרוניזציה, שכולם יטילו ביחד, ושהגוזלים יהיו ביחד. הנה יש שם עוד כמה גנבים, ראיתם? רדפו שם אחרי איזה גנב אחר, כן? שגנב אבנים, כמו שראיתם קודם. ופשוט אתה יכול לעמוד שעות במושבת הכינון הזאת שלהם ולראות את כל האקשן הזה. עכשיו, כשהספינה מגיעה לפיורד הזה ומורידה אותנו על הקרח, אנחנו הולכים, אתם רואים, על הקרח, ואתם רואים כאן כל מיני שבילים. השבילים האלה לא שבילים של בני אדם. זה שבילים של הפינגווינים שהגיעו פה למקומות האלה שהקרח נמס בהם כדי להטיל, כמו שראיתם קודם. פה אנחנו רואים את הפינגווין לבן סנטר, כן, פשוט הם שוחים במים, לפעמים קופצים 2 מטר כמעט בקפיצה מעל המים, כמו טילים, כדי להתקדם מהר. ובאחת הפעמים, בהתחלת העונה, ראינו בדיוק שהפינגווינים האלה, לבני הסנטר האלה, מגיעים לכאן ומטפסים על כל זה. הם לא יכולים פה להטיל. איפה הם יכולים? רק בשטחים האלה שהקרח כבר נמס מהם. ואפילו למעלה הם עולים. בואו תראו, בבקשה, הם בדיוק, תפסתי אותם בדיוק ברגע שהם הגיעו, והם מתחילים לטפס, ומתחילים לטפס אחרי שכל החורף האנטרקטי הם לא היו פה.
והם הגיעו פה בנובמבר, תראו באיזה קושי הם, איזה, זה משלול תלול, ותראו, תראו, תראו, מי שמגיע ראשון הוא תופס את המקום הטוב, שהוא יוכל להקים את הקן שלו, ותראו כמה קשה להם, ואני ממשיך, עוקב אחריהם ומצלם אותם, תראו עד למעלה הם מטפסים ומטפסים למצוא שטח שהוא אולי יותר יקר בשבילם מהשטח, מפיסת אדמה שאפשר לקנות או לנסות למצוא בתל אביב. אז תראו אותם עולים ועולים ועולים בכל הכוח, עם הכנפיים, עם הרגליים, כדי להגיע מלמטה, מהים כמו שראיתם, כדי להגיע למעלה למעלה כמו שאתם רואים. פשוט מדהים. מכאן אנחנו מגיעים לנופים של אנטארקטיקה בימים יפים, רבותיי, שאתה לא בתוך ערפל ולא לא מעונן, ככה זה נראה. זה כמו, ואת ארוחת הצהריים, את הברביקיו עשו לנו על הספינה עם שמש כזאת, שכולם אמרו שאני הישראלי הבאתי אותה לשם. ובאחת הפעמים אתם רואים את הפינגווין לבן אוזן שלא יכול היה לרדת לים, הם חייבים לרדת לאכול והקרח חסם אותם. אנחנו גם לא יכולנו לעלות במקום ההוא, ועשינו עם האנשים שלנו טיול עם זודיאקים. אבל אלוהים, לפעמים אתה מפסיד משהו אחר ומרוויח דבר אחר, אתם כל כך יודעים את זה. אז בואו תראו מה הרווחנו. תראו את הפינגווין לבן האוזן הזה שהוא בדיוק נכנס למים, תפסתי אותו, ותראו, עשינו שייט עם הזודיאקים בין האייסברגים. איזה צורות של אייסברגים, כן, זה, תראו את הדבר הזה, מכל מיני זוויות צילמתי את זה, וזה נראה כמו איזשהו, הנה אפילו עם עיניים ופה, כן, הטבע עושה את הפסלים הכי יפים בעולם. זאת הסיבה שבמאמר שלנו על האנטארקטיקה בחרו בטבע הדברים את השער של העיתון של המאמר שלנו עם התמונה הזאת שלי, וזה המאמר, מאמר שאוסנת ואני כתבנו, ואני מפציר בכם לקרוא, כחלק נכבד מהתמונות ומהדברים שאני אומר באמת כתובים במאמר הזה. ואנחנו ממשיכים בנוף הזה. לפעמים האייסברג הולך ונמס ונוצרות בו מערות, אתם רואים אותנו כאן עם הזודיאק קרובים למערות האלה. זה פשוט, זוכרים שזה רק שמינית מתוך ועוד שבע שמיניות ממנו בתוך המים, ותראו את הנופים האלה תוך כדי שיט, הכל מכוסה בחלקיקים של קרחונים שנמסו, והקרחון הזה פעם פס המים היה עד לכאן, אבל חלק ממנו ניתק, מרכז הכובד השתנה והוא כולו התרומם למעלה כמו שאתם רואים כאן. ואנחנו ממשיכים, לפעמים אפשר לעשות עם ככה איזה שיט עם סירות כאלה קטנות בתוך הקרח, וקרחונים וקרח אחר שגם כן התהפך, ורואים את השוליים, הכל במסות עצומות. מכיוון שזה קרחונים, כמו שאמרתי לכם, שמגיעים מפנים היבשת, לפעמים הם גררו סלעים בתוכם והסלעים האלה מובאים לשם. תראו את ההשתקפות ביום שזה יום מיוחד מאוד באנטארקטיקה, שהשמיים כחולים כחולים והים הוא שקט כל כך והכל משתקף במים. תראו באיזה מרחק אנחנו בזודיאק מכלבי הים, כן? כל פעם שאני מנסה להירדם בלילה ולא כל כך מצליח בשמיכת הפוך ובתנאים האופטימליים שלי, אני נזכר בכלב ים הוודל הזה, באיזה שנת ישרים, באיזה שלווה הוא ישן על הקרח, ואני מנסה לאתגר את עצמי ולהגיד, אם הוא נרדם ככה כל כך טוב על קרח, אז למה אני עכשיו לא נרדם? אז תנסו את זה גם אתם, כדי ששנתכם תארב עליכם יותר. ותראו, אנחנו ממשיכים עם הנוף הזה שמלווה אותנו כמו בחלום. חלק מהקרח, בגלל שהיה יום כל כך יפה, התחילו נזילות של מים, והמים האלה קופיים באמת בגלל הטמפרטורה. אז ככה זה נראה, וזה אפשר, הדמיון כל הזמן עובד, הטבע עושה את הפסלים הכי יפים בעולם, יחד עם הנטיפים האלה של המים, זה באמת יצר יופי מיוחד. ראיתי את זה כמו איזה רגל של פיל עצום, שזה הכף שלו למטה,
ככה זה נראה. ועוד פינה ועוד פינה, אני פשוט לא יכולתי להפסיק תוך כדי שעית לצלם שם. ועל הקרח הזה צריכים להיות טורפים. אז זה הטורף האימתני של הפינגווינים ושל כלבי הים, של הגורים של כלבי הים. כלב ים נמרי הוא נקרא. בואו תראו, אתם רואים כאן על פינגווין, והנה הכנף של הפינגווין עדיין מבצבצת מתוך הפה האימתני שלו. כן? כ-50% מהדיאטה שלו, הכלב ים הזה, הנה אתם רואים אותו ככה על הקרח, 50% מהדיאטה שלו זה פינגווינים, והיתר הוא אוכל קריל. כאן הוא נח אחרי שהוא שבע ואכל איזשהו טרף, ובדיוק ראינו אותו. תראו, הטמפרטורה כל כך נמוכה, הוא פותח את הנחיריים והנוזל שיוצא פשוט קופה בנחיריים שלו. באמת יצור מדהים, כלב הים הנמרי. וזה נורא יפה לראות שהפינגווינים הראשונים שעומדים מפחדים להיכנס למים בגללו, ויש כאלה שדוחפים את החברים שלהם כדי שהם ייפלו למלטעות שלו. עכשיו תסתכלו על האייסברג הזה, תסתכלו פה על הגובה הזה. תוך כדי שייט אני רואה שהגובה הזה, וראיתם כמה צ'ופצ'יק פה קטן, תראו, פתאום כל הדבר הזה ששוקל, אני לא יודע כמה, מאות אלפי טונות, אני לא יודע כמה, פתאום זה נראה ככה. אתם זוכרים את הצ'ופצ'יק הזה? הצ'ופצ'יק הזה היה כאן, כולו התחיל להיטלטל, משהו ניתק ממנו, ומרכז הכובד השתנה, והוא התחיל להיטלטל ממקום למקום. וחלק מהאייסברגים הם עם צבעים שונים שנובעים מהצות, שנובעים מכל מיני חומרים שהקרחון גלש בדרכו. תראו כאן עוד מין של פינגווין, אנחנו נראה כמה מינים, כן, הפינגווין המקרוני, ככה הוא נראה, פינגווין המקרוני, וזה אחד הפינגווינים הכי יפים. אתם רואים פינגווין רצועת הסנטר הוא נקרא. תראו את היופי עם הרצועה הזאת שמתחת לסנטר שיש לו לפינגווין הזה. צ'ין סטריפ הוא נקרא, וככה הוא מחזר, הוא עומד כמו ישו והוא נוער כמו חמור. הנה בואו תראו איזושהי הזדווגות של ה... מכיוון שהייתי בעונות שונות יכולתי לצלם לא רק את החיזור שלהם אלא גם את את ההזדווגות עצמה, כמו שאתם רואים כאן. כנראה שהנקבה, זה שהיה למעלה כמובן זה הזכר, הנקבה כנראה המליטה, הטילה, ותראו איך היא מראה לו, בתחילו הורחימו את הביצה, איזה גאווה יש לה גברת, הנה הוא מסתכל על הביצה שזה עתה היא הטילה, והוא כולו כאבא לעתיד גאה, והם מחזקים את הזוגיות ביניהם. זה לא מספיק שהיא טילה, זה צריכים לסמוך אחד על השני בתנאים הקשים האלה. אז תראו איך הוא, כן, הוא פשוט מלטף את הביצה, והם, הנה, תקשיבו, איזה יופי. אפשר ללמוד מהם גם כן איך כדאי מאוד לחזק זוגיות. ואנחנו ממשיכים בתוך המושבה הזאת של רצועת הסנטר של הפינגווינים האלה. תראו אותם עם הגוזלים שלהם, הייתי כאן זה עונה אחרת, עם הגוזלים כבר בגודל של חבית קטנה שרק רוצים לאכול ועוד לאכול, ועדיין הריר מההורה לקטנצ'יק נמצא. וכאן גם פינגווינים וגם יונקי הים למיניהם צריכים, הפינגווינים, העופות מחליפים נוצות כל שנה, והיונקי הים עוד מעט נראה מחליפים את האור. אז ככה הם נראים, יש להם חום, אין להם מצב רוח, הם לא יכולים להיכנס למים, ורק רוצים את התקופה הזאת של השלושה שבועות לעבור, וכל השטח מכוסה עם נוצות. אבל מה לנו כנלין בנוף הקדומים הזה? באמת זה לא משהו מיוחד שבחרתי לכם משלושת המסעות שעשיתי שם. בכל מסע, בכל פינה, אתה לא יודע מה לבחור כדי לראות את זה. וכאן אתם יכולים לראות את ה... לשלשת האדומה מהקריל שהפינגווינים אכלו, כן? תראו פה את הבחור הזה שעומד ומצלם, אני מצלם את שלושת
הלוויתנים האלה, שלושת הפינגווינים האלה שבאים אלינו, ונפרדים מהפנינסולה, וכאילו הפינגווין הזה עומד ועושה לנו שלום, כדי שנמשיך במסע שלנו. אנחנו עושים את המרחק הזה, מגיעים לסאוט ג'ורג'יה, סאוט ג'ורג'יה, ששטחה כ-3,750 קילומטר מרובע, 130 קילומטר אורכה, בערך 40 קילומטר רוחבה. זה אחד האיים המדהימים שיש בעולם, בטח מהבחינה של ציפורים. 75% מהשטח של האי מכוסה בקרח, אבל אם בכל אנטארקטיקה היו שני מינים של צמחים, פה יש כבר 28 מינים של צמחים. אי אפשר לא להזכיר את מלחמת פוקלנד ב-1982, הרי החונטה הארגנטינית רצתה לכבוש את פוקלנד וסאוט ג'ורג'יה, וכאן האנגלים הורידו את אחד ההליקופטרים שלהם, אז תוך כדי טיול ראיתי את ההליקופטר הארגנטיני הזה שנמצא שם. אנחנו, הנה אתם רואים פה, אסנת פה ואני פה עם המעילים הצהובים, ניגשים, הגאות והשפל פה מאוד גבוהה, ואתם יכולים לראות את החגורה הזאת של האצות. אנחנו, הסירות מורידות אותנו כאן בחוף, ואנחנו עולים ועולים למעלה. כאן זה כבר נוף אחר מאנטארקטיקה. תראו את הצמחייה הזאת שמכסה כל מקום, והנה מושבות עצומות של פינגווין מקרוני, כמו שאתם רואים אותו כאן. אנחנו ממשיכים, ואי אפשר להגיע לסאוט ג'ורג'יה ולא להזכיר את ארנסט שקלטון, שהזכרתי אותו בחלק הראשון עם הבקתה שלו. האיש המדהים הזה, שאתם חייבים לקרוא את הספר Endurance, שמתאר בצורה אמיתית את מה שהוא עשה. הוא שט מאי הפיל שבצפון לפנינסולה של אנטארקטיקה במשך 17 ימים. הוא הגיע עד לסאוט ג'ורג'יה, ואם הוא היה מפספס בחצי מעלה הוא לא היה מגיע לאי. הוא שט עם 6 אנשים, זאת תמונה אמיתית שהצלם האוסטרלי צילם אותה, תסלחו לי, צילמתי אותה במוזיאון ולכן היא לא באיכות כל כך טובה. אז כשהם יצאו לדרך 17 ימים, 17 לילות, בסירה של 6 מטר בים הכי רוגש בעולם, שאסור להם לפספס בניווט שלהם חצי מעלה, יותר מחצי מעלה הם לא מגיעים לדרום לזה. אבל בסופו של דבר הוא רצה להגיע מהצד המוגן של האי, הוא הגיע לכאן, במשך 36 שעות הוא עושה את המסלול הזה. הוא מגיע לכאן במאי, 19 במאי ו-20 במאי, 36 שעות רצופות. ואם אתם קראתם את אנדיורנס, הוא כאן יורד איזשהו מפל של שלג, כי במאי זה אמצע החורף כאן, את זה צילמתי בדצמבר, זה לא חוכמה. אז הם בכוחות אחרונים יורדים כאן עם החבלים. אנחנו עושים חלק מהמסלול של שקלטון, למי שמעוניין, באמת עשיתי אותו כמה פעמים וזה פשוט מדהים. והוא מגיע לכאן לצריף הזה של מנהל התחנה הזאת שצדו לוויתנים, סטרומנס היא נקראת, זה צריף של מנהל התחנה. לוקח לו שעתיים לשכנע את מנהל התחנה שזה הוא. הוא עזב לפני שנתיים, הם חשבו שהוא מת. לוקח לו שעתיים לזהות אותה. והתחנה הזאת שנוסדה ב-1907, עזובה לגמרי, ודובי הים הדרומיים, אתם רואים אותם, תופסים פה את כל השטח, כאשר הסחרים, כל אחד יש לו הרמון של כמה נקבות, פשוט הם מגיעים למשקל של 270 קילו, הנקבות הן פחות מ-100 קילו, ואלה הגורים שהמליטו, היא ממליטה, ואחרי שבוע היא מזדווגת. זאת אומרת, 358 ימים בשנה היא נמצאת בהיריון. אז הזכרים מגיעים ראשונים, מי שתופס טריטוריה טובה יותר, אז היכולת שלו לתפוס נקבות הוא גדול יותר, ואז ברגע שהיא ממליטה אותו, הוא משמיע איזה קול, והיא משמיעה קול אחריו, וזה החתמה, כי אחר כך היא צריכה לזהות אותו בין מאות גורים, ובצורה כזאת הדבר הזה עובד. תראו את הדבר החמוד הזה שבא ממש ללטף אותו. אלה הנקבות, זה לא גורים רבותיי, הנקבות הרבה יותר קטנות מהסחרים. מכיוון שאנחנו מדברים על
ג'ורג'יה הדרומית, אתם יכולים לראות שאותו פינגווין, באותה עונה שראינו את הגוזלים שלו בקושי בוקעים, אלה גוזלים, אלה גוזלים שלו. הנה תראו, זה הבוגר, ואלה הגוזלים שלו כבר בגודל של חבית כמעט, כן, מהאכילה שלהם. ותראו את הקרחונים התלויים, כן, 160 קרחונים יש שם, הקרחונים חלקם נסוגים. היתרון הגדול של סאוט ג'ורג'יה שהים כאן לא קופה בחורף, ולכן הפינגווינים המלכותיים שאתם רואים אותם כאן, קינג פינגווין, כשנסעתי פעם ראשונה לאוגנדה וראיתי את הגורילות, בא לי לחבק אותם כאילו שראיתי איזה קרוב רחוק שמזמן לא פגשתי אותו. הם באו לראות מי הקרוב הרחוק, בדיוק אנחנו מגיעים עם הזודיאק, והם באו לראות מי זה הגיע. ותראו איזה פינגווין מדהים זה. מאותו סוג של הקיסרי, אבל הוא לא חי באנטרקטיקה בכלל. רוב האוכלוסייה מתמקדת כאן בסאוט ג'ורג'יה, גם בפוקלנד, גם באיים אחרים, במקוורי שהייתי מדרום לניו זילנד, ותראו אותם, כן, הם יותר קטנים מהקיסרי, הם היחידים, הם והקיסרים רק מטילים ביצה אחת, והם לא עושים כן, אלא את הביצה הם שמים על הכפות הרגליים ובתוך פאוץ'. וכשהיינו ילדים קטנים והמסעית הייתה מביאה אותנו לשעתיים לים, והיינו נכנסים לים, ככה בכזאת שמחה הם נכנסים לים. ותראו, חלק מהם משאירים את הנוצות בקיץ, ומכיוון שהם מגדלים את הגוזלים שלהם במשך 14 חודשים, הם בכל 3 שנים מקימים זה, והם 80% מהם לא קבועים, כל פעם הם משנים באמת בן זוג. תראו את הנקבות של פילי הים, כשאתה מתקרב אליה היא פותחת פה, וכשאתה מתקרב אליה עוד יותר היא פותחת פה ממש ממש גדול. ותראו את הקטנים, לפני שבועיים היא המליטה אותם עם עיניים גדולות כאלה, פשוט מסתכלות באיזה נאיביות כזאת, ורק גם שמתקרבים לקטנים האלה אז הם פוערים את הפה, ככה הם כשהם במים. ותראו את הסחרים הגדולים האלה, אחרי שהם הזדווגו עם הנקבות, הם משאירים את האור שלהם, עצבניים מאוד, סובלים מאוד, הטמפרטורת הגוף שלהם עולה, ותראו אותם, אתם רואים את האור שכולו מתקלף. הסחרים הגדולים, הם נקראים פילי ים בגלל הפילים, מגיעים למשקל של 3.5 טון, רבותיי, תראו אותו, אתם יודעים שגברים שסובלים קצת ממחלה הם נראים מסכנים, כאילו סוף העולם, בניגוד למין החזק הנשים שהם יכולים להיות חולות ומטפלות בילדים. אני תמיד מופתע מהדבר הזה, אז כל פעם שאני רואה אותם במצב הזה אני נזכר בנו הגברים, כמה שאנחנו, כשמשהו קטן כואב לנו נראה לנו כאילו כל העולם הולך לאבדון, אבל גם הוא בסוף פתח עליי את העיניים והסתכל עם האף שלו. אבל אם אתה מתקרב יותר מדי, ככה הוא מראה איזה פה, כדי לא להתקרב באמת יותר מדי. וכאן אתם רואים את הסחרים היותר צעירים, כמו שראינו בהתחלת ההרצאה בחלק א', הם מתגוששים כדי לחזק את היכולת שלהם באמת בבוא העת להשיג הרמון של נקבות, והרבה מאוד מהם פשוט פצועים וזווי דם מהקרבות האלה שאתם יכולים לראות אותם כאן. במסגרת המיטיבי לכת של החבר'ה שרצו לבוא איתי ככה לטפס על כל מיני גבעות, יש פיצוי שרואים את הנופים האלה מלמעלה, הנה כמו שאני פה עומד ומספר לחבר'ה על הנוף מסביב. ואחד הדברים ככה הדי מזעזעים, אבל זה דבר שקשור לטבע, זה כמובן היסעור הזה, יסעור ענק דרומי הוא נקרא, זה באמת, הוא באמת ענק, תראו את המקור המעונקל שלו כמו של יד כזה של פיראט, הוא ניזון מאכילה של, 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 של צעירים, של מתים, כל מה שאתם יכולים לתאר לעצמכם. והאבו ג'ילדה הקשה הזה
שאוכל מכל הבא ליד ולא בוחל בכלום, כשראיתי בפעם הראשונה את הגוזל שלו עם הרגליים האלה, עם העמידה הזאת, זה פשוט היה דבר מדהים. כאן אתם רואים מאלה הם מתפרנסים, זהו פינגווין מלכותי, וזהו, הוא אוכל ממנו, אבל הדבר המדהים, זה היה פה גור ממש בן שבוע שעמד וגסס, העיניים שלו היו עדיין פתוחות, והגיע היסעור, ממש פתח לו את הבטן, ותראו איך הוא זולל, כמו שאנחנו זוללים איטריות, הוא מכניס את כל ראשו לתוך הגוף של הקטנצ'יק החמוד הזה, של דוב הים החמוד הזה, והוא מושך ומושך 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 עוד ועוד מתוך את כל בני המעיים, כן? ומנסים, כמובן שחמסן מנסה להתקרב, ולאף אחד הוא לא נותן, זה רק שלי. אני לא יודע אם הוא יגמור כולו, הוא יכול לאכול כמעט כמשקל גופו בפעם אחת, או כשליש ממשקל גופו לפחות. והוא אוכל ואוכל ואוכל, אחר כך בגלל שהוא התלכלך בכל כך הרבה דם באכילה הזאת, הוא הולך למים באמת לרחוץ את עצמו. אז זהו, אי אפשר שלא לדבר על הסניטרים של הטבע, שהם מתפרנסים מאכילת נבלות ואכילת פיראטים ואכילת גם ביצים וגם גוזלים, כמו שראיתם את החמסן מנסה מהפינגווין הקודם שהראיתי לכם. הנה החמסן שמנסה להתקרב, הוא לא נותן לו להתקרב. והנה הספינה שלנו עם כל הפינגווינים המלכותיים, חלקם כבר בתוך המים, כמה שהם משגושמים פה, כשהם הולכים, הם נכנסים למים, זה כמו בלרינה, איזה מופע, באיזה כלילות הם, תראו אותם אחרי שהם השאירו את הנוצות הישנות שלהם, הם עומדים ככה, והנה כאן עם הנוצות, ממש משאירים את כל הנוצות, ומחדשים אותם באמת כל שנה. אתם יודעים שהיה אף קדום לפינגווינים ולאלבטרוסים שנדבר עליהם בחלק השני, בחלק השלישי סליחה, היה להם אף שיודע לעוף. האלבטרוסים הם המעופפים הכי טובים בעולם, והפינגווינים עברו לחיות במים, ופשוט אולי הוא נזכר באבות אבותיו שפעם פרסו כנפיים בצורה כזאת. אבל כאן אתם יכולים לראות את אחת השגיאות שאני עשיתי, לקחתי את החבר'ה למסע על הנוף הזה, ורק כשהגענו לפה הבנתי שאנחנו הולכים על קרח שהתכסה בסחופת, ולא ידעתי שזה קרח. זה מסוכן ללכת על דבר כזה, כי יכולים להיות כל מיני פקעים שאתה יכול ליפול בהם, אבל שומר פתאים אדוני. וברגע שראיתי את הדבר הזה הבנתי שזה לא, שכל מה שאתם רואים פה יש קרח מלמטה, ולכן באמת לקחתי את החבר'ה למקום אחר. ואנחנו ממשיכים לראות את הקרחונים התלויים האלה מכל גוש הקרח של למעלה, קרחונים יורדים לכל הכיוונים, ותראו את החיזור שלהם. וכאן המושבה הגדולה הזאת של הפינגווין הזה, כן, כי 90 סנטימטר גובהו, 17, הוא יכול להגיע ל-17 קילו משקלו. בואו תראו אותם, תראו את החיזור של הזוג הזה, כן? כמו שרואים כלבים מזדווגים, כלבים אחרים לפעמים מפריעים להם מאוד, אתם יכולים לראות כל מיני חבר'ה שהם לא כל כך שמחים מהאקט הזה של הזכר הזה שמנסה למצוא חן בעיני הנקבה. והוא מנסה ומנסה ומנסה ומנסה, אבל הנה תראו מאופק עד אופק, אתם רגילים לראות לבה נשפכת, אתם רגילים לראות מפל של מים נשפך, אבל זה מפל של פינגווינים רבותיי. 100,000 זוגות מקננים כאן באתר, בחופים האלה שאנחנו ראינו בהם. ותראו, הם מתחילים לעצבן את הזוג הזה, ופינגווינים פחות מנקרים אלא נופלים מכות בידיים, וזה מעצבן אותה. והיא מנסה לגרש אותו, והוא מתעצבן עליה, והוא מנקר אותה המסכנה הזאת.
כן? אז תכף תראו, תראו איזה מכות בידיים, בהתחלה קצת בניקור, אבל בכנפיים הם מנקרים אחד את השני, כן? ממש תחשושה, והוא מכה בה, מכה בה. מה היא אשמה? מה היא אשמה המסכנה הזאת? היא רוצה רק לטוב שתוכל להתייחד איתה, אבל מה לעשות שבטבע, תראו את כל ה... כמה מכות היא קיבלה מההוא שרוצה כל כך באמת לזכות בחינה. במקום שיהיה גבר וישמור על הגברת הזאת שלו, אז היא צריכה לעשות את כל העבודה, והוא עוד באמת מכה בה. אז אני עומד כאן, מצלם את כל האפיזודות האלה, הנה אלה שיש להם פאוצ'ים כאלה, יש להם ביצים. זה הפינגווין היחידי שהם לא עושים את זה ביחד כולם, אלא אתה יכול לראות גוזלים בכל מיני גדלים, כמו שאתם באמת יכולים לראות כאן. והנה אתם יכולים לראות את כל השדה הזה את כל מושבת הכינון האדירה הזאת. הפינגווין המלכותי נשאר כאן כל השנה, גם בחורף, כי המים נשארים, הים לא קופה, ולכן הוא יכול כאן באמת להישאר כל החורף. זה היה חלק ב' של המסע השייט הזה לאנטארקטיקה, באיי ג'ורג'יה הדרומית, ואנחנו מיד נעבור לחלק השלישי של המסע, שיכלול את ג'ורג'יה הדרומית ואת איי פוקלנד.